מוריי ורבותיי, אהוביי ויקיריי, הלוואי, הלוואי שרגע אנחנו רק ללמד להסתכל על הטוב של כל בן אדם. להסתכל על הטוב של העולם הזה. איך המדינה שלנו חיים? המדינה טובה או לא טובה? מדינה מצוינת. איך ראש הממשלה שלנו? טוב או לא טוב? מצוין. למה? כי הקדוש ברוך הוא שם אותו שם. יהי רצון שהוא יחליף לנו מצוין הזה ומצוין אחר. הלוואי. אבל מה? אל תרגיל את המוח שלך לחשוב דברים רעים. כל עוד זה לא נוגע לך, שיהיה בריא, אשר יחזור בתשובה שלמה, עוד יחזור בתשובה שלמה. אם כולנו ביחד נקיים את התורה של רבי יוחנן ברסלב, רש פי בית, אז אמר לי לא היה ביהודי. אני מסתכל על הבן אדם ואני אומר, הוא צדיק, הוא הולך בארץ ישראל 400, הוא עוזר לעולם התורה, הוא עושה ככה. על יאיר לפיד, אם כולנו ביחד, נתרכז כל יום, דקה, להגיד, יאיר לפיד, הוא, יש בו נקודה טובה. תמצא נקודה אחת טובה שיש בו, ויש בו אחת, תמצא אותה. תמצא את הנקודה הזאת, כן? וכל יום תגיד, איזה נקודה טובה, כל הכבוד, כל הכבוד, כל הכבוד. אומר רבי נחמן מברסלב, בסוף תראה את יאיר לפיד עם כיפה גדולה, ועם פירות של ברסלב, קופץ על, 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 על סוואנה ואומר, נא, נא, נחמן, נחמן ואומן. למה? אז אמרה לאלוהי בעודי, הקדוש ברוך הוא יתברך ויתעלה שמו, אומר לך, תסתכל על הטוב! זה טבע שבעולם, טבע שבעולם, תסתכל על הטוב, הוא ייתן טוב, תסתכל על הרע, אתה מקבל רע, חס ושלום.